היי, מה שלומכם? אני עופר, הערוץ הזה קוראים גיטרה בקליק. כל המטרה שלו לעזור לכם להשתפר בגיטרה, לדעת עוד שירים, לדעת עוד פריטות. בשיעור הזה אתם יכולים ללמוד את השיר של נתן גושן, סיפור אחר. אז בואו נתחיל, תסתכלו מקרוב מה קורה פה. הפריטה של השיר, אנחנו נפרק את זה לשניים, נעשה את הבית בפריטה מפורקת כזאת, פריטת ארפג'ו זה נקרא, ואת הפזמון פריטה יותר חופשית. אז אני אתחיל באקורד EM, ואני עושה דבר כזה, זה הבאס, ואז 4, 3, 2, אוקיי? אז זה פעם. עשיתי את זה פעמיים. אני יכול גם בפעם השנייה לעשות בס 4, 3, 2, 3, שזה יהיה פעם, פעם, פעם. עשיתי בס 4, 2, 3 בפעם השנייה. לאט. באותה מידה זה יכול להיות גם כזה. פעמיים אותו דבר. אחרי זה אנחנו עוברים ל-C. גם אותה פריטה, בס 5, 4, 3, 2, G. AM 7, זה בעצם AM לי הדבר הזה, פעמיים ו-EM פעמיים. זה הבית של השיר, אנחנו חוזרים עליו פעמיים. בואו נריץ את זה עם המנגינה. זה. יש עוד הרבה דרכים, אבל זה אני חושב יהיה לכם הכי קל. אנחנו עוברים לחלק הבא. ופעמיים C ו-G, C, G. C, G. עכשיו BM, אנחנו יכולים לעשות את זה אם אתם מצליחים כבר לברא את הדבר הזה. אם לא, אז תעשו את זה בצורה כזאת, על החמישי, על השלישי ועל הראשון, שריג 2. אוקיי? תקבו אחרי דף אקורדים, ואז... בסדר? זה המבנה של השיר. כמובן שאתם כבר צריכים לשלוט באקורדים האלה. אנחנו עוברים לפזמון, בסדר? אז אנחנו בפזמון. אז הפריטה הבסיסית מבחינת הקצב זה down, up, down, up, down. בואו נעשה את זה לאט, 3, 4. down, up, down, up, down. נוסיף בסוף עוד איזה שניים קטנים. פעם, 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 טקה, פעם, פעם. נוספתי עוד דאון אפ אחד קטן. שלא הזכרתי, השיר המקורי, אם אתם רוצים לנגן איתו יחד, שימו את הקאפו שלכם בסריג 3. כרגע הדגמתי את זה בצורה רגילה. אם אתם אוהבים את השיר הזה וזה טיפה קשה לכם, תתחילו עם שירים יותר פשוטים, יש פה קישור גם לזה, עוד כמה שירים יותר קלים.
ואם אתם ממש מתחילים ואתם רוצים ללמוד, אז יש גם קישור לקורס גיטר בקליק, שלב א', זה ממש למתחילים מרמה 0, לוקח אתכם דרך. אתם יכולים לבדוק את שאר הקורסים שיעזרו לכם להשתפר בפינגר סטייל ולדעת עוד היפוכי אקורדים ועוד הרבה דברים. תשקיעו בעצמכם קצת, לא לשכוח להירשם לערוץ. נשמח לקרוא את התגובות שלכם ונתראה בשיעור הבא.